הרבה פעמים אני שומעת בשיחות שאופי אי אפשר לשנות וככה הבן אדם וככה הוא וזה מי שיש ועם זה צריך לעבוד. אני באה לומר לכם משהו אחר. אופי אפשר לשנות, העניין הוא שאנחנו, קשה לנו מאוד להשתנות כדי לשנות את האופי. וכדי להשתנות צריך הרבה אומץ והרבה מטקוגניציה בעצם, הרבה הסתכלות מגבוה על המעשים שלנו, על המחשבות שלנו ובעיקר על הרגשות שלנו. ברגע שאנחנו יודעים לעשות את זה, אנחנו כבר בדרך לטרנספורמיישן, כבר בדרך לאיזשהו שינוי שיכול לחול בנו. וזה לא פשוט, זה להיות כל הזמן, להבחן את עצמך בכל רגע נתון משעות היממה, ולבחון האם אני רוצה להיות האדם הזה, האם באמת נוח לי להיות האדם הזה שיצרתי, או שהסביבה יצרה עבורי, ההורים, המשפחה, הסביבה שבה גדלתי, האם טוב לי להיות האדם הזה, או האם אני רוצה לעבור שינוי פנימי עמוק, וכך בעצם לשנות את כל המציאות סביבי. אם קשה לכם לשנות את האופי, ואתם חושבים שבן הזוג שלכם או אתם תקועים באיזשהו אופן, באופי שמאוד קשה לכם לסלק, בגלל פאטרנים והתנהגויות שלקחתם מהסביבה, שלחו לנו הודעה, אנחנו מבטיחים לעזור לכם.